שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני חול המועד. כידוע, הימים שבין יום טוב ראשון של חג הסוכות לשמחת תורה נקראים ימי חול המועד. ימים האלו יש דברים שמלאכות מותרות בימים אלו ויש מלאכות שהן אסורות. יש לנו נושא מאוד חשוב, מקיף, כיבוס בחול המועד. רבותינו גזרו, אף שזה לצורך החג, שאדם אסור לו לכבס את בגדיו בחול המועד. מאיזו סיבה? מחשש שאם יהיה מותר לו לכבס, אז הוא יגיד לפני החג, חול המועד ארוך, אני אעשה את זה בחול המועד. ואז ייכנס לתוך החג שבגדיו לא נקיים. זה נקרא ייכנס מנובל. לכן רבותינו אמרו, תדע לך, אם לא תכבס לפני החג, אז בחג לא תוכל לכבס. וזה יגרום שהוא ייכנס לחג שהוא נקי ולבוש כמו שצריך. אבל יש מקרה מצוי מאוד, בפרט שקונים בגדים לחג, ורוצים בימי חול המועד ללכת לביקור, והבגד יתלכלך, מה עושים? יש פתרון שפותר את כל הבעיות האלו. ניקוי, כתם מקומי, על פי ההלכה הבאנו בקיבה מועד, אפילו עם חומרי ניקוי, זה לא נקרא כיבוס האסור. אדם יש לו כתם על החולצה, האישה יש לה כתם על השמלה, אפילו כמה כתמים. מפזרת חומר רק על מקום הכתם, שוטפת את המקום הזה איפה שהחומר, כמובן סוחטת מה שצריך, אפשר לתלות את הכביסה, לתליית כביסה זה לא בכלל כיבוס, והבגד נקי לחג. אבל לעשות כיבוס של כל הבגד, זה כיבוס האסור בחול המועד, ואין לנו בזה דרכי היתר, אלא רק לגבי תינוקים וכולי, שנדבר על זה בעזרת השם בפינה אחרת. תודה רבה וכל טוב.